מה לעשות? זה שיר שפעשו בלי, יש קסם שאני ברואה. בכלל, לעשות עם שיעור, שיהיה ראש. אז איך דקת? אם אין אף אחד, מצליח בשיעור להנהיג אותם. אני יש לי זמן, תפס, בשפעשו בחד. חכים? אימא, אני שומעת עשרה וחצי. איך אני יכול לבגוד בו? אחד השיעור שומע לי בכל דבר. מה אני צריך? יש לו מה שהוא עושה לי? אמר, אבי לא ישמע לך? גם אבי ישמע. אבי לא ישמע. אני יודע מהניסיון שעבר, הוא עצמאי מדי. פה יש תגיד. הוא עצמאי. כשהוא עצמאי, תקח לך מפלגה אחרת, תעשה תנועה אחרת. תעשה תנועה אחרת, מה? מה אכפת לי? שעשה תנועה. הוא עודד את כדורי שיעשה את זה מפלגה אחרת. מה יצא לו? 5,000. לא חסימה לו עבור. אז גם הוא לא יעבור. יעבור, יעבור. מה אנחנו רוצים ממנו? יעשה מפלגה ורדו. מה שמעתי? אני לא יכול לבגוד באלישע.